אני לא יודע מפות טובות ליוסי. אני חושב שפלטפורמים, לקבל את הג'אבה ג'אמפ ממש מהר חזרה. כן, דאבל ג'אמפ ובכללי האפר גם, טולס מאוד טובים בשביל יוסי. כן. אתה יודע דבר אחד שאני רואה שאין לנו הרבה, זה מיז. יש את כפורמן שהוא משחק מיז. ואנחנו רואים כאן שינוי באולט. לא יושי ורוד, לא יושי כחול בעיר, יושי כחול כהה. ש... אני חושב שזה מיקסאפ מצוין, אף אחד לא ציפה את זה, ובוא נראה איך זה הולך לגיימפליי. זה מוציא לי כמו מגה מהיר, כל פעם שהוא משנה סקין הוא משנה לגמרי את הגיימפליי שלו. אפטר ברנר, הבאף הזה מרחיח את עצמו. כן. אוי, בי ריברס שתופס טועים בלשון. אני רואה שהפרשע של יושי לא מצליח ממש לעבוד לו, גודות עושה לו וול פשוט על האדג'. או, ניסה לעשות את זה. גודול לא היה בטורניר מאז הבאפים לפלקון, אז בוא נראה איך זה... מה זה יעשה לתוצאות שלי. טיים, יש לו את הליד. קטנופיק אני רואה קצת מקשה לפגוע, אבל לעלות על הבמה הוא לא ממש כן בעיה. הוא מצליח לחזור די בקלות. כן, והיא שגודו תמיד זורק אותו החוצה. אוי, גודו מת! אוי מי גוד, וואו. אדג' גארדינג טוב. עשה לו סטאפ לדאבל ג'אמפ. זה פה אותו. קשה מאוד לעשות אדג' גארד ליושי בכללי, בגלל שהוא בריקאברי שלו הוא תמיד זורק ביצים, ויש לו גם זמן לזרוק ירי על זכירים. כן, גם האייר מוביל שלו, הבילצי שלו די טוב. כן, יש לו אייר מוביל תמצאה. נראה לי יש לו את האייר אקסלריישן הכי טוב במשחק. אני די בטוח שאני צודק. טוב, גדול משווה. יושי די ויתר על האצ'גארד שם, פשוט נתן לו לחזור. כנראה חושב שלא עדיף לו לתת לחזור על נוטרל. כן, יכול להיות שיושי צריך דווקא לשחק מחוץ לבמה יותר? כאילו, הוא היה באצ'גארד. כן. זה עבוד נמצא. בקר הזה. וואו. אני אוהב את השימוש האופנסיבי של האפי של גודו. כן, זה פשוט אחלה לשבור שיל. טוב לשבור, פשוט לעבור שיל. כן, קומנד גרד. כן. אוף, פנטום פוטסטול היה שם. וואו. ניתן לגודו קפיצה גדולה ממה שהוא חשב שיהיה. וואו. איך אני מת על המוזיקה בסטייג'ז האלה? כן. הוא משיג דמג' טוב מהניוטרל בי, כמעט השיג עוד ניוטרל בי אפילו. הנר אאוט אוף שילד הזה מצוין. מסכים מאוד. חזרנו לאותו סיפור, אדג' גארדינג מגדות. אה, חזרה לניוטרל. או, זה יכול להיות ספייק מצוין. אוי, נראה לי גודו מת. אוי! או, נייס. כמעט עשה לו סטייג' ספייק. כן, אוו, הנה, פור פניש. או, עשי קצת דמג' על ההתחלה. קטנופיק חוזר. קטנופיק לא הולך לאדג'גארד. אני חושב שהוא דואג שגודו תיעשה לו סטייג' ספייק. זה לפחות איך זה מרגיש לצידי. זה יכול באמת להיות להפחיד. או, הנה, אפ פניש. היה ריד מרשים. די שווה עכשיו. אחד שגודו בדיסאדוונטג', אוי. אני גם משווה את זה ושם את יושי בדיסאדוונטג', אבל שניהם חוזרים לזירה. קצת ליד לגודות כרגע, אבל הוא פשוט צריך איזה מכה טובה, והוא יכול לסיים את זה כמו טנופי. אוי, נאפי, דיברנו עליו. אוי, הנה עוד אחד. תפסתו עוד פעם. תופס די בקלות האמת. קטנופיק לא עושה יותר מדי אייר דודג'ים, אני רואה. לא מרגיש שזה יחסים אותו בדיסאדוונטג'. נראה לי, יש בטוח שהוא מפחד שגודו יעשה להם ריד. יכול להיות, אבל בינתיים זה לא מרגיש כאילו הוא עושה להם ריד. אולי קטנופיק יודע ממשחקים קודמים. כן,
הם שני שחקנים שדי מכירים אחד את השני, אז יכול להיות שהם יודע מה הוא צריך. מאוד הרבה זמן בסצנה כאן, לפני שארבע. או, הוא מסיים את זה עם פלקון קיק. זה בהחלט הקרוב. ליפו כתב לנו היי בצ'אט. איזה כבוד. דרגון בון זה ליפו. למי שלא יודע. ליפו הוא לא פה. הוא פה. הוא פשוט נכנס לסטרים, אמר היי והלך. כן? הנה ליפו, ליפו, אני ראה אותו מסתכל בטלפון שלו. I almost said Godoy into losers. הנה ליפו כתב. Almost לא נחשב. הנה, גודו חושב באינטנסיביות על איזה סטייג' לקחת, נראה לי. נראה לי יהיה עדיף לו לבחור FD. לא, קלוס. איפה אתה רואה? שם, ברמי. I know everything. אני חושב שהוא צריך להחליף דמות, לגמרי, נראה לי היושי הוורוד. היושי הוורוד מתאים לו את זה. זה לא להחליף סקין, זה להחליף דמות. כן. תן לו כאן. 3, 2, 1, go! לא אתה תן לו כאפה? תן לו איזה נצלב או משהו בגב שיעשה, כי שים לב, הוא לא שומע. טוב, אנחנו מתחילים את המשחק בנובה. איך המפה תשפיע על הפלייסטייל. נרים. גדול משחק מאוד אופנסיבי בסט הזה. רץ קדימה, נר, כל מיני מכות. תקשיב, גדול יש לו את הגדול הזה שפשוט מתמלא על הביטחון העצמי, ואז פשוט אין לעצור אותו. כן, אני חושב שבאמת כאילו, יש הבדל ענקי בין טורנירים שבהם גדול בטוח על עצמו, ובין טורנירים שהוא לא פחות. נגיד, גדול יכול טורניר אחד להגיע מקום 50 וטורניר אחר מקום 25. מחבח כזה. זה גם תלוי במצב רוח ואיך הולך הטורניר עצמו, אתה יודע, יש לו את כל זה על הראש שלו. זה היה דאנס משפה. קודם משחק יפה כרגע. כן. אוי, מה פריז. רואים את הביטחון הזה פשוט עולה. סייבי, הוא צריך לתפוס אותו, הוא עושה את הג'אגל. ספיי! הנה גודו צחק בפלייר קאם. אין מה לעשות במצב כזה חוץ מלצחוק. אסור לצאת לזה להיכנס לך לראש, חייב לצחוק על זה. או, נייס. חייב לשמור על קור רוח. או, כמעט עוד ספיי. נראה לי כאן נאופינג נסה קצת להחזיר את הביטחון לעצמו. כן, שניהם משחקים עכשיו די אגרסיבי, זה משחק... זה משחק מאוד מרגש. הנה האפר. או, טיימינג מסוים באפטילט. איכשהו בוקע מהביצה. או, נייס. וול ג'אמפ בסייד בי, זה חכם. כאילו קרא את הוול ג'אמפ הזה. או, מיי גוד, מה? כמעט הורג, מה זה? כן, נופק, זה מוצא מסוכן. או, מיי. או. מה קורה כאן? והנה זה כן. קוסמיק אמר שתכף הוא ינסה פלקון פאנץ', אני אשמח לראות פלקון פאנץ'. אוי, שמעת על הקליפ שגודו עשה? איזה קליפ? הוא עשה ריד לגט הפתק ופגע עם פלקון פאנץ'. מה, איפה? בטורניר כאן, בהייפ 4. זה היה בטריילר, לא? האמת יש מצב שזה היה בטריילר, כן. קיצר, זה הגיע למלא מלא ערוצי יוטיוב כאלה, כמו ייצמש וכאלה. אומייגוד. יפ. גאווה ישראלית. כן. או כמעט מסיים אותו עם... איך קוראים לזה? עם הפורס מש? לא, ג'אב. ג'אב? ג'אבלוק. כן, ג'אבלוק. אפיז. זה לא יודעת, אחוזת גבוה, אבל הוא עדיין לא בחוץ. איזה רול מאחורי האפס מש שלו. מופתע שיש פחות פאנישי בקטנותי. נראה לי שניהם די לחוצים עכשיו. תקשיב, זה... All or nothing, מה שנקרא. ראונד 3, אבל כן, All or nothing. תקשיב, כי לקראת נופיק זה יכול להיות All or nothing כרגע, אם גודל מצליח לסגור את זה. אוו! אין הזנב הארוך.
תופס טוב, אנחנו הולכים לגיים 3, הגיים 3 הראשון של הסטרים. אלא אם כן היה כשלא הייתי כאן. אני מרגיש שאילו כאן נומפיק פשוט עשה באמצע המשחק איזה 180, בהתחלה הוא התחיל יחסית אגרסיבית ואז פתאום פשוט חומה. כן, עושה זון אאוט עם הביתים, יש ליושי מלא מלא מכות שיכול לעשות אותו. נראה לי הזנב שלו גם לפעמים דיסג'וינט. כן. יש לאנשים דעות על זה. בואו נראה איזה מפה הם הולכים עכשיו. אני חושב שהאגודות יהיה יותר טוב לקחת FD. אני דווקא לא חושב ככה. אני חושב שהוא צריך מפה עם פלטפורמות שהוא יוכל לקפץ מעל הביצים האלה, כי קטנופיק בעיקר עושה זון אאוט לרצפה, אז אם הוא היה לוקח פוקימון סטדיום או באטלפילד אפילו. אבל גם מרגיש שפלטפורמות יותר עוזרות ל... אפר של יושי? כן. כן, אתה צודק. טוב. מה נראה, מה איך זה יהיה? הלכנו לטאונן סיטי. זה טאונן סיטי, נכון? כן. לא, לא, זה סמאשוויל. אני תמיד מתבלבל בין השמות שלהם. סיבה להחלט שאני יודע על ההבדל שמות ביניהם זה כי תמיד חופרים לי על איך שהם שמים את הטאונן סיטי. זה גורם להם מושן סיקנס. כן? כן, יש לחברים שטוענים על זה. או, עושה לו פוטסטול שם, נראה לי בטעות. פוטסטול is never accidental. ברור. באמת יש כאן שחקנים שעושים פוטסטול וזה כאילו מפחיד. או! תופס לו את הנחיתה עם אף סמש, זה חבל. כן, אני מרגיש שגעת מפיק עכשיו. אוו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 ו כמעט... או! אוקיי, מה? זה יסגור אותו! אוי ווי, כמעט. כמעט עשה אחד שלישי. אם זה היה אחד שלישי, הוא 100% לא היה שורר. כן, רואים את המורל שעולה לגודו. הנה, הוא מחפש עוד פעם טאבי. טוב, כי הוא רואה שקאט נובק פשוט נותן לו להשתמש בהם, חופשי. איזה פאניש אתה יכול לעשות להם? תכף סודק. הם הופכים את זה לשווה דווקא. כן. הנר אאוט אוף שילד, תמיד יוצא עם נר אאוט אוף שילד וזה תמיד עובד, מצוין. בוקע מהביצה עם הרגל שלו. יוצא עם הנר. דווקא במשחק הזה, קטנוביק משחק יותר אגרסיבי ממשחק קודם. נראה לי הביצה הזאת הצילה אותו. אם הוא לא היה זורק את הביצה הוא היה שורד את זה. אני לא בטוח. כי הוא השתמש באבי שלו, ואז הוא נתן ביצה, ואז הוא חזר. אה, הוא השתמש באבי? כן. אה, אז לא משנה, אז כנראה כן נציל אותו. יש מצב הוא סתם זרק ביצה, וזה לא הגיע בכוונה, כן. אה, איפה אני לא עושה את זה בטורקים סטנדר. מסוכן, כאן אומר... או, הנה האפר. בואו, הוא בקע מהביצה עם הזנב. יאללה, זה משחק מאוד צמוד, כאילו המשחק הכי צמוד שהיה לנו עד עכשיו. רואים באמת את קטנופיק, את גודו, שניהם שחקנים ב... הם משחקים באותה רמה כרגע. רואים למה הם מופיעים בפאר רנק. כן, שני שחקנים דווקא מהפאר רנקינגס, כן. אוי, זה היה כמעט... או, אבי מסוכן. זה גודו, אבי מסוכן. כן. אני עדיין מחכה לפאנץ'. אוי, כן, לא היה לנו פלקון פאנץ' עד עכשיו. או, וואו, זה שותק, אוקיי. אתם אומרים שאתה לא מנצח עם פלקון, אלא אם כן אתה פוגע פלקון פאנץ'. כן, אתה מסכים, כן. בסטוק אחרון זה הדרך לעשות את זה. וואו, הקומבו עם הברנר ממש טובים אחרי הפאף. תקשיב, הכללי פלקון מצוין כרגע. אני אפילו חושב, אני מאמין שזה אפילו עלה אותו ממיטר להייטר לדעתי. גם אני חושב ככה, האמת. יש לו עכשיו מלא פוטנציאל. או, אייג' גארדינג טוב, כמעט השיג את הספייק. פוגע בו עם הביצה, לא הלך לפולו-אפ. חכם שגודל תוצר את ה... החזיק את הדאבל ג'אמפ שלו.
ואז את הסובלנות המצוינת, אוהב. זה ממש קרוב שם, כאילו, כמעט סגר את הסט. כן. קודם מה עושים, גרב? אני חושב שסטייג' קונטרול לא ממש אומר לך משהו, שאתה נגד יושי, כי מאוד מאוד קשה לעשות לו אשגר. כן. כן, גודו פשוט מנסה להיכנס ורואה את הביצים ואומר לא, אני לא אלך על זה. כן, זה פשוט קטסטרופה שמה. פשוט מיני סנייק נשבע. מחשב שניהם בקילפרסנד הם שניהם שחקים סייף. כן. לא נראה לי רוצים לאבד שום דבר. הורג את הדינוזאור עם הביתה. חיבור כזה חמודים. הם התחבקו. כן. כן, רואים שהם ניצחו. כן. חברים טובים.